יש רגעים שבהם נגמרות המילים. יש רגעים שבהם גם אם חשבת שראית הכל על פוליטיקה וכמה נמוך אנשים מוכנים לרדת בשם הפוליטיקה, אתה מוצא את עצמך שוב מופתע. העיניים רואות, האוזניים שומעות ותחושת גועל מציפה אותך. התלבטנו, באמת שהתלבטנו אם לשדר כאן את הדבר הזה שקטעים ממנו נראה כאן מיד, אבל התעלמות לא תעלים את התופעה הזאת. גם הדבר הבזוי הזה נמצא בארגז הכלים של מי שמתנגדים לראש הממשלה בנימין נתניהו. זאת דרכם וזה פרצופם. אלוהים, כמה היינו מרוויחים אם אחיך המוכשר והישר לא היה נופל חלל. אם אחיך היה נשאר בחיים לא היית מעז להתנהג ככה. לא היית חי ביניהם תנות חזירית ומנקרת עיניים, כי לא היה לך פנים להביט לו בעיניים. אם אחיך היה נשאר בחיים, לא היית כזה רודף כבוד דאב בצע, ולא היית בונה לעצמך ארמון. לא ככה נוהגים ביחידה ולא במשפחה, הוא היה אומר לך. זה רק קטע אחד. לאיש הזה קוראים ישי הדס. את ישי כבר הכרנו כאן בחודש שעבר בתורים שלנו שחשפו את האמת מאחורי מובילי המחאה בפתח תקווה. ישי הוא אחד ממארגני המחאה שמול ביתו של היועמ"ש, אחד העותרים לבגץ נגד המשטרה, והוא גם הפיק פרסומות, ובבחירות של 2006 הוא הפיק את התשדירים של מפלגת העבודה. כנראה כישרון גדול שעטוף בשנאה גדולה. בחודש שעבר סיפרנו כאן על פנייה שלו לפסיכיאטר המחוזי במשרד הבריאות בדרישה לבצע הבחנה פסיכיאטרית בכפייה לראש הממשלה נתניהו. הנה המכתב. וגם אז התלבטנו אם לפרסם את הדבר ההזוי הזה, אבל כמו שכבר אמרנו כאן, אלה האנשים שמובילים מחאה פוליטית ואלה הכלים שלהם. תגיד, איך יצאתם כל כך הפוכים? הוא בונה הארץ ואתה מחריבה. הוא מלח הארץ ואתה? האמת, אין לי הגדרה בשבילך. אך, כמה כואב שהוא מת. כי אם הוא היה חי, מי יודע? אולי הוא זה שהיה מנהיג אותנו בצניעות וביושר, וכל ההיסטוריה הייתה משתנה. אתה קולט? אוי, כמה חבל, כמה חבל שאחיך נפל. אוי, כמה גועל. ישי הדס לא המציא את השיטה הבזויה הזאת. לפני שנה פרסם אסף הראל בתוכניתו בערוץ 10, מערכון בכותרת יוני מת. נחסוך מכם, הרוח אותה רוח חולנית. מגייסים את האח המת כדי לפגוע באח החי רק בגלל שמתנגדים לדרכו הפוליטית. ואז, כמו היום, תמיד תימצא חותמת הכשרות העלק אינטלקטואלית למעשה הבזוי הזה. האיש הידסים והרוגל אלפרים שיגידו לנו שהזיכרון של יוני נתניהו הוא מכשיר פוליטי, תעמולתי ואידיאולוגי. יש כלי תקשורת שבחרו להתעלם היום מהסרטון הזה של ישי הדס. זאת בחירה מעניינת שנגועה במידה מסוימת של צביעות להחליט מתי כן לראיין את הדס ואת שליחיו, כשהם עוסקים כמובן בעתירות לבית המשפט או בהפגנות מול ביתו של היועמ"ש, ומתי להתעלם מהפעולות הבזויות האלה שלהם, דוגמת הסרטון הזה. אז אם גם זה חלק מהפרצוף שלהם, בבקשה, שנראה אותו גם כאשר הוא נוהג כך בשכול. מילה אחת, מילה אחת בכל זאת שתתאר את זה. האלוף במילואים אמירם לוין מצא את המילה הזאת עבורנו, והנה מה שהוא כותב היום לישי הדס. מנוול, אני לא מכיר אותך ולא יודע מה עשית בצבא, האם איבדת חברים לנשק או האם השכול דפק על דלת ביתך, אני מקווה בשבילך שלא. אני כן יודע שמה שעשית זה מעשה נבלה, להשתמש במותו של לוחם צה"ל שנפל בעת מילוי תפקידו כדי לנגח את אחיו, ויהיה מעמדו אשר יהיה, זה מעשה שלא עושים אצלנו. זה לא אנושי, זה לא ישראלי, זה לא יהודי. יוני נתניהו היה חבר שלי ביחידה ואני כואב את מותו עד היום. ביבי היה חייל שלי ואני יודע כמה הוא אהב את אחיו וכמה הוא חסר לו גם היום. אני מכיר גם את אחיו של ביבי וגם חברים נוספים של יוני. כולם מתגעגעים אליו וזוכרים אותו. אז כן, יש חשדות ויש חקירות ואני חולק על מעשים רבים של נתניהו, אבל לעולם, לעולם לא אסכים לעשות שימוש ציני ודוחה כל כך בשכול של משפחה שכולה מנוול. אז יש רגעים שבהם נגמרות המילים, וברגעים האלה מספיקה כנראה מילה אחת, מנוול.